שלום, כאן מנו מ-VIP מובייל, והיום אנו סוקרים את המדבקה הננו-טכנולוגית של חברת Liquipeal Skins. יש לנו כאן סמארטפון, פעיל כפי שאתם רואים, הכל עובד. נדביק עליו את המדבקה. ההדבקה היא נורא קלה כמובן, שמים, מוציאים את הבועות. יפה. עכשיו נעבור למבחן התוצאה. המבחן הראשון שאני רוצה להראות לכם זה מבחן המברג. רגע, בואו נראה מה הולך פה. שלם. בואו נראה. הכל עובד, הכל פעיל. נחזיר את המדבקה. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה קורה לסמארטפון שלכם כאשר הוא לא מוגן בכלל. יש לכם פה מסך של אייפון 5, יש לי פה כדור ברזל של 0.5 קילו, זורקים אותו כרגע מגובה של 70 סנטימטר. וואלה, נשבר, קורה. עכשיו נעשה את אותו הדבר, רק עם המדבקה של Liquipeal. עוד פעם, סמארטפון עובד, יש את המדבקה, נשים פה נשים אותה ככה, אוקיי. מוכנים? הכל עובד, אפילו הסיבוב מסך, הכל פיקס. לסיום חברים, אני רוצה להעביר משהו. המדבקה שווה כל שקל, אבל כמו בכל דבר בחיים, אין 100%. נשווה את זה לחגורת בטיחות, עדיף להיות עם מאשר בלי. עד פה, שיהיה לנו אחלה יום.